אחות קטנה, אח קטן ושובב, אח כדורסלן מצוין וחבר טוב ומצחיק. אני הייתי רוצה שזה ישתנה, אבל במקום זה קרב. אני בוכה מבפנים וזה יימשך 4 שנים. לפעמים הדמעות יוצאות מבפנים וזולגות על הפנים. העזיבה שוברת את ליבי. אולי זה לא נראה כך, אבל זה הסיפור האמיתי. תבטיחו שתחזרו אחרי 4 שנים, אל תישארו, אל תתפתו, ותמר, אל תתני לדוד מתי לשכנע, להישאר כי אם זה יקרה, אני לא אסלח לכם. אז רוני, אחותי האהובה, את אחותי היחידה, אני רוצה שתישארי, אבל זה לא תלוי בי. לפעמים את מעצבנת אותי ואנחנו רבות, אבל אנחנו אחיות. תמשיכי לעשות התעמלות קרקע ותמשיכי לגדול. וואו, אני לא מאמינה שאת תתחילי את גיל ההתבגרות בלי שאני אהיה שם. ואולי גם לעבור את ההתאהבות הראשונה שלך, אי אפשר לדעת. אני מקווה שכשזה יקרה תדברי איתי על זה בסקייפ, אני אוהבת אותך. עכשיו אני עוברת לגיא. גיא. אתה לא מבין כמה שאני אוהבת אותך, כמה שאני משתגעת ממך, וטוב, אני יודעת שכבר אמרתי את זה, אבל אוהבת אותך. אתה כל כך חכם, חמוד וחתיך, ואני יודעת שתשתלב שם יפה מאוד. אבל אל תשכח שהבית הראשון והאמיתי שלך הוא בעצם פה בישראל. אני לא בטוחה עד כמה אתה מבין את זה בראש, אבל אני די בטוחה שאתה מבין את זה טוב מאוד בלב, כי יש לך לב מוזר. עכשיו אלוני, אני עוברת אליך. אתה כדורסלן מצוין, שלא תשכח שאתה יכול להמשיך גם בבית החדש. בזמן האחרון היה עצוב כי התרחקת ממני, טוב לכולם. תבטיח לי שנמשיך לדבר בסקייפ, אני אוהבת אותך. עכשיו מתי, מי יקרא לי מאיה פפאיה מלפפון עם מנגינה? מי יצחיק אותי כמו שאתה עושה? אין עוד מישהו כזה, בוא נודה. אני אוהבת אותך כל כך, לפעמים אני אומרת, אוף, למה אתה כל כך טוב בעבודה שלך? אני אפילו כבר שונאת את החברה שלך שביקשה ממך לעבוד אצלם. עכשיו, אחרונה חביבה, תמר. אצלך לבכות זה כבר כן. אני בזמן האחרון התחלתי להתפתח אלייך ולדבר איתך על הכל. רק חבל שבשיא ההתחברות אתם עוזרים. אבל תמיד צריך לקחת סיכונים, ואם אתם טועים זה אומר שאתם צריכים לחזור. ואז יהיה לי כיף. באמת שהייתי רוצה לעבור איתכם, אבל אי אפשר, אני עדיין קטינה ויש לי פה משפחה שאני אוהבת אותה. אני אוהבת אותה. את יודעת שקטינה זה לא חשוב. אני אוהבת אתכם מאוד, מאיה פפאיה מלפפון. את מדהימה. זה מדהימה. בואי לי להגיב עליך את הדמעות. מדהימה. וואי, זה ידעת. תביני, זה לא...